היום נלמד אתכם לעשות את התרגיל. לא, אני מדבר על המצלמה. לוקחים 3 צ'יפים, 1, 2, 3. שמים אותם בין האצבעות האלה, הבוהן והאצבע. מוצאים את הצ'יפ האמצעי בעזרת האצבע הזאת. זאת. שולפים אותו החוצה. לאחר מכן עם האצבע שליד הזרת מרימים את הזרת. עושים סיבוב, מקפיצים אותו למעלה. עוד פעם. שולפים, מרימים, סובבים. מקפיצים אותו למעלה. לאחר מכן פשוט מפילים אותו פנימה. עוד פעם, אני אראה לכם. הופ. התרגיל הבא שנלמד זה התרגיל הזה. 4 צ'יפים, פשוט ממזיגים אותם ביחד. 4 צ'יפים, את השיעור. זה לא תמיד מצליח, בוא ננסה עם 7. 7 צ'יפים זה מצליח. עוד פעם. זה תרגיל לא קל. בוא נעשה עם פחות צ'יפים. בכל צד יש לנו עכשיו 7. 6. זה דורש אימונים.